שלום לכם וברוכים הבאים למדע על האש. זוכרים את משולש האש? הפעם חום. הדרך הכי טובה לספק חום היא פשוט להיעזר באש אחרת. כמו שבדרך כלל מדליקים זיקוק עם אש ממציא. היום נדליק אש בדרך קצת שונה ונראה לכם את זה בשני ניסויים. קבלו את לייזר המוות. לייזר זה דבר מסוכן מאוד, ואסור להתעסק איתו בבית. איך הגפרור נדלק? הלייזר כל כך חזק עד שהוא מחמם כל דבר שהוא מאיר עליו. האנרגיה נבלעת והופכת לחום, בדיוק כמו ממש חם לנו עם חולצה שחורה בשמש. שימו לב, כל המרכיבים של משולש האש מתקיימים כאן. חומר הדלק הוא הראש של הגפרור. החומר המחמצן נמצא גם בראש של הגפרור וגם בחמצן שבאוויר, והחום הגבוה הגיע מהלייזר הקטלני. הגפרור מתלקח, מדליק את שאר הגפרורים, והאש שנוצרת מדליקה את הזיקוק.